אברהם אבינו מסר את הנפש והלך אל הארץ אשר הרקע. כמו שאמרנו, אברהם אבינו לא ידע לאן הוא הולך, ועד שהוא הגיע, בסוף הוא הגיע לארץ ישראל, אז זה נקרא ארץ כנען. אברהם אבינו היה זמן קצר, מספר חודשים מועד בארץ. מה כתוב בפסוק? והיא ראה בארץ וירד אברהם מצרימה. אברהם אבינו עשה מסירות נפש גדולה מאוד. אברהם אבינו עשה מסירות נפש מאוד גדולה להגיע לארץ. הוא לא הספיק להיות פה אלא מספר חודשים, מה כתוב? והיא רעב בארץ. וחז"ל דורשים, רק בארץ היה רעב, ובכל מקום היה שובע. פה מתעורר הניסיון השני של אברהם אבינו. ומהו? בורא עולם. אברהם אבינו עובר במחשבתו. בורא עולם, אני מסרתי את הנפש לבוא לפה. איך שהגעתי לפה, אתה עושה שיהיה רעב רק בארץ, בכל מקום הכל בסדר ורק בארץ, ואני צריך עכשיו לרדת למצרים, שזה היה מרכז התומה של העולם באותו הדור? למה אתה עושה את זה? זה ניסיון מאוד גדול, לא להגשות קושיות על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. ברגע שאדם זוכה לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ובשמחה, אף על פי שאנחנו לא מבינים, זה הניסיון השני של אברהם אבינו וירד אברהם מצרימה. ללכת למקום של תומה, הוא לא רוצה כמובן ללכת לשם, הוא חושש מההליכה לשם, והוא רואה איך שבורא עולם, אחרי שהוא עשה מסירות נפש להגיע לארץ, בורא עולם מביא רעב וכביכול מאלץ אותו לרדת למצרים. אברהם אבינו לא מבין מה הסיבה, הוא לא מבין את ההנהגה, את העומק של ההנהגה. לכן אומר רבי נחמן, יסוד מאוד גדול. הרבה פעמים אנחנו נקלעים לניסיון הזה, שאנחנו לא מבינים מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, ובשעה שאנחנו מקבלים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה ושמחה, על ידי זה, כתוב בזוהר הקדוש, על ידי הניסיון של הירידה למצרים, אברהם נקרא ידיד השם. עד שאדם לא מקבל באהבה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, עדיין לא נכנס בגדר של ידידות עם הקדוש ברוך הוא. אבל בשעה שאדם מקבל באהבה ובשמחה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, נקרא ידיד השם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.